אמרו את לך? תהיי בריאה, תהיי תודה בריאה. שבאמת, אני באתי לעזור לך. אוקיי. מה את צריכה היום? יש לך קניות לעשות? לא, קניות, זה הבת שלי עושה לי. הבת שלך? אבל יש לי שם קצת כלים בכיור. אה, ואני צריכה שפה סמרטוט, רצפה. בסדר. ולפעמים אולי נלך לפארק, נלך, נלך, בטח, בכיף. סליחה שאני שואל, ככה, כידע כללי. בוא נעבור על הכל. יש לכם בן משפחה שאתם לבד? מה זה אבל בישולים? ארוחת הבוקר? אני מטפלת באומנות. אני באה לפסיכולוג. אז בכלל זה אחרת. איך היית מתחיל את סדר היום שלך? בגלל פעילות נוספת. התפקיד שלכם זה להגיד. לא להחליט. להגיד, בוודאי. לייעץ, אבל לא להחליט. אבל זה החלטה. להזהיר, או שהם עושים פרצוף. אז אני, מחובתי, להזהיר אותם, להרים רגל, כי יש שם שטיח, לא לסחוב. אני רוצה להגיד עוד משהו על שטיחים. אם יש אנשים שלא מוכנים להזיז שטיחים, אפשר להמליץ לפחות להדביק שטיחים. כי היום יש נגד החלקה שאתה שם מתחת לשטיח ואז הוא לא זז. גם בצהובה. ויש להם את הנסיעות? את יודעת איך מענישים את הנסיעות? גבינה, 5%. זה מאוד בריא. למה זה בריא? בגלל מה? חלבון? החלבון, כן. אוקיי. וביצה. וביצה גם, אין לי פה, אבוקדו זה בריא, ביצה קשה. יפה. מובן. וזה ערב חג, ואמא שלך תישאר לבד. את מסוגלת שאמא שלך תישאר לבד בחג? מה את יכולה לעשות בשבילה? כואב לי לשמוע את זה, אבל אני פשוט לא מסוגלת. אני חייבת לטוס, אני חייבת לנסוע. הסטרואידים עושים, הם מייצרים איזושהי מערכת הגנה בגוף להתמודד עם תוקף. ההליכון כבר, אני קצת שמה לוקח את הידיים מההליכון, ואז הוא הולך ככה לשירותים. יופי, הרגליים, מה את אומרת? לא לעשות עם הרגליים? הרגליים, שמתי לב לרגליים, הוא משתדל להיות צמודות לרצפה. כן, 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 ולהרים, כן. תעמוד בבקשה, אתה תעזור לו לעמוד, לא לפחד, מהר לסובב בסוף, ולשבת, רק לשבת. עכשיו אחרי שהוא יושב, קודם כל להזיז את הכיסא. עכשיו, אחרי שהוא יושב, קודם כל, לדעת, נוח לך בישיבה? לא למהר, לא למהר. אז אפשר לדחוף אותו עוד טיפה קדימה, בוא תעזור לו. לדחוף אותו לאמצע. היא לא יכולה לעמוד לא בחום ולא בלחץ, והיא מאוד חלשה. היא צריכה לעשות את הכל לאט ובהדרגה ובעדינות. בסדר? אז ככה, היא בכיסא גלגלים, הבאנו אותה מהמיטה למקלחת, כן? דרך אחרת. בבקשה. רגע, מי מטפל? אתה רוחץ אותה? אני רוחצת, את, קדימה, קחי את הפיקוד. אבל אני לא ראיתי אותך מדברת איתה. לא, מהמיטה מתחילה. כאילו שהייתי שם? הנה, עכשיו היא פה, הנה, עכשיו היא פה. היא לא צריכה את זה במיטה, היא עושה את זה בשירותים. בסדר? טוב, אז זהו. אבל זה פשוט. זה פשוט, בסדר, בשירותים. כמו אף אחד לא צריך להיות פשוט. אני אגיד לכם, מה חשוב?
אוקיי? בעיקרון אנשים שתזונה נכונה, אם אין לך יתר לחץ דם, כמו כל המחלות, אפשר להטיב וכאילו למנוע דמנציה, וגם הנושא, לא יודעת אם למנוע זה לא מילה נכונה, אי אפשר למנוע דמנציה. לא ידעתי בכלל למה רפי מזמין אותי להיות פה, לא רציתי, אבל לא היה לי נעים. ובאתי, ופתאום הכרתי אתכם, והיה לי מאוד נעים איתכם, ולמדתי המון מכם באופן כללי, לא דווקא כי זה שימושי לנו בבית, כי אתן באמת מטפלות בכל מיני מקרים מאוד שונים למקרים שלנו, אבל מאוד עניין אותי. נכון, זה ואתם, כיף לשמוע. היה מאוד נעים איתכם. כל אחד יש לו משהו אחר. היום אני יכולה